הרמה שנמצאת מעבר להרי ההימאליה, תכף נראה איך היא התרוממה גם בדיוק, זה לא מסובך. השנייה גולשת הרבה מעבר לרמה הטיבטית, וזה בעצם טיבט התרבותית, שהיא כוללת חלקים, כוללת כמובן את מחוז טיבט העצמאית בסין, היא כוללת חלקים משמעותיים בסין, במחוזות ססואן, יונן וגנסור וצ'ינגחאי, עד כדי כך שעד לנג'ו, שזה עיר גדולה על הנהר הצהוב, יש לנו עדיין שטח השפעה טיבטי ויש כאן מיעוטים טיבטים, דרומית ללנג'ו, יש את מנזר סיאחר שהוא אחד מארבעת המנזרים הטיבטיים החשובים מחוץ לטיבט. אוקיי? יש גם כזה... שוב נראה לי. נכון? הם נתקעו הפעם. כן, כן. כן. טוב, אני אנסה לכתוב טקסט לאור. יכול להיות שיש להם בעיה באינטרנט. או, רגע. כן, כנראה יש בעיות אינטרנט קצת פה באוניברסיטה. אפשר אולי באמת להוריד את המצלמה. מה, נגמר האינטרנט? לא, זה של האוניברסיטה, מה... זה פשוט נעצר לפעמים. טוב, נמשיך. אז אמרנו שוב, יש לנו פה את טיבט הגיאוגרפית נקרא לה, והטיבט התרבותית גולשת הרבה מעבר לרמה הטיבטית, ויש לנו כמובן גם את, את טיבט הפוליטית, שזה בעצם המחוז האוטונומי של טיבט, שהוא היום חלק מסין, נכבש על ידי סין בין 1950 ל-1959, הם קוראים לזה המחוז האוטונומי של שיזנג. שי זה מערב, זנג זה הכינוי של הסינים לטיבטים, הטיבטים של המערב, הם אכן נמצאים במערב סין. זה לא כולל שלושת הטיבטיות האלה, הגיאוגרפית, הפוליטית והתרבותית, לא כוללים עוד טיבט אחד, שזה עוד גבולות, שזה בעצם התנועה לשחרור טיבט, שמרוב חשש מהסינים לא מעיזה אפילו להגיד מה הגבולות שהיא רוצה. היא לא שואפת לבדלנות לאומית מסין, היא שואפת לבדלנות תרבותית. אוקיי? שיהיה ברור. זאת אומרת, היא לא שואפת להשתחרר מסין, לשאוף להשתחרר מסין זה... כאילו, get real. אפילו טיואן לא תצליח בסוף. היום זה סין לכל דבר בעניין, כאילו. כן, רק שזה מחוז אוטונומי. במחוזות אוטונומיים יש בסין מעמד כביכול מיוחד, אבל אנחנו נדבר על זה בסוף, עד כמה באמת המעמד הזה תרבותית הוא מיוחד. גם המחוז הגדול שנמצא צפונית לטיבט, זה מחוז שינג'יאנג, זה המחוז האויגרי, המוסלמי. שם גם כן, זה מחוז אוטונומי, אבל עם בעיות מחנות חינוך מחדש וכל הסיפור הסיני הרגיל. איך נוצרה הרמה הטיבטית? הרמה הטיבטית נוצרה מזה שפשוט מאוד ההימאליה, זאת אומרת, תת היבשת ההודית נעה צפונה, נפגשת במסיב האסייתי, גורמת לשני דברים. אחד, זה מרימה את קמר ההימאליה, ושני, זה נכנסת מתחתיו, כמו שאנחנו רואים כאן באיור, נכנסת מתחתיו ויוצרת למעשה מצב של פלטה כפולה. מבחינה הגיאולוגית, טיבט היא פלטה כפולה. לכן זה גם מדבר קר בגובה ממוצע של 4,500 מטר, אנחנו רואים מדבר 4,500 מטר, אנחנו רואים מה מדבר 4,500 מטר. כן, מיעוט משקעים, כי ההימאליה חוסמת את כל הענני מונסון. זאת אומרת, הם ממטירים על הפנות הדרומית של ההימאליה. איך שאתה חוצה את ההימאליה הצפונה לכיוון טיבט, הכל נהיה צהוב. מיד אחרי הפס, הכל נהיה צהוב. אוקיי? אין שם גשמים פשוט, אין שם כל כך הרבה משקעים. השטח הזה, המאוד דליל, מאוד לא מיושב, מאוד דרמטי מבחינה נופית, גרם לאלכסנדרה דיוויד ניל, הרפתקנית צרפתייה מראשית המאה ה-20, לכתוב The silence of the snowy solitudes, the grandeur of the deserts, these are the schools in which the llamas are trained in detachment. ובאמת הנוף הדרמטי הזה השפיע על התרבות הטיבטית עוד מימי, נקרא לזה טרום חדירת הבודהיזם, כאשר יש בטיבט דת קדומה, היא נקראת בן או יונגדורג בן,
זה לא דת, זה מסורת. זה מסורת שמניסטית, אנימיסטית, שמושפעת מקרקע מאוד דרמטית. תראו את התמונה למטה של הר קילש. הר קילש זה הר שקדוש גם להודים, גם לטיבטים, גם לבודהיסטים ברחבי העולם, אוקיי? הוא הר בגובה 7,000 מטר שפשוט בוקע מאמצע הרמה הטיבטית. 3,000 מטר מעל 4,500 של הרמה הטיבטית, בום, הר קילש. תבואו לשם במאי, זה יותר עמוס מכיכר דיזינגוף, כיום הולדת של הבודה. פסק. אז באמת היונגדרונג בן שימר את המסורות האלה, אבל, וזה אבל גדול, מרגע שנכנס הבודהיזם לטיבט במאה השביעית לספירה, ותכף נתחיל לדבר על זה, אז למעשה כוחה של הבן, או כוחה של דת הבן, ירד עד כדי כך שהיא נטמעה במידה מסוימת בתוך הבודהיזם, ואפילו הדמויות החשובות בבן ההיסטורי הפכו להיות בעצם בודיסטבות כאלה ואחרים. זאת אומרת, היום אפשר להגיד שדת הבן נמצאת בבסיס, איפשהו בבסיס של הבודהיזם הטיבטי, אבל היא פחות מורגשת, נקרא לזה. זה בעצם הנטייה שלהם לוואג'ריינה, זה הפיתוי, תכף נדבר על זה. השאלה תמיד הגדולה זה בעצם מהי טיבט מבחינה פוליטית, זאת אומרת, האם היא הייתה חלק מסין, האם היא הייתה נפרדת מסין. המשפט הכי מפורסם בהקשר הזה של מלווין גולדסטיין אומר, טיבט was neither fully independent nor simply a province of China, it existed in a gray zone. עכשיו, זה מאוד נכון, כי צריך להבין, טיבט מצד אחד זה היום, כמה יש? 3 מיליון טיבטים, 4 מיליון טיבטים מול 1.5 מיליארד, 1.4 מיליארד סינים, זאת אומרת, זה לא כוחות. מצד שני, מדינה מאוד גדולה, זאת אומרת, מבחינת שטח, שטחה גדול פי 6 בערך משטחה של צרפת, כן? טיבט. זאת אומרת, להגיד שטיבט אי פעם איימה על סין, זה יהיה קצת מוגזם. אבל מצד שני, אנחנו רואים שבמאה השביעית לספירה, כשסונג גמפו, המלך המיתולוגי, לא מיתולוגי אגב, הוא אמיתי. אנחנו נדבר גם על מלכים מיתולוגיים, אבל סונג גמפו הוא מלך אמיתי. זאת אומרת, יש לנו עליו כרוניקות היסטוריות, ואנחנו יודעים שהוא היה קיים. מהמאה השביעית לספירה, הוא עולה, מאחד את מרכז טיבט, מייסד את לאסה כבירה ליד עמק ירלונג, תכף נדבר על עמק ירלונג, ומכניס את הבודהיזם לסין. עד כדי כך שכ100 שנה לאחר מותו, 120 שנה לאחר מותו, כוחות סינים, תסתכלו על המפה למעלה, כובשים עד כמעט כל האזור שאני קראתי לו מקודם, אזור התרבות הסיני, נקרא לזה, כולל אזורים של מחוז שינג'יאנג, ובשלב מסוים אפילו ב-763 לספירה, כובשים את צ'אנגן. צ'אנגן זה שיאן של היום, וזאת הבירה של שושלת טאנג באותה תקופה, אחת השושלות הסיניות החשובות ביותר. ב-842 לספירה כל הטוב הזה נגמר עם רציחתו של לגדרמה, המלך האחרון של האימפריה הטיבטית, ומתחילה תקופת הפרגמנטציה. עכשיו בגדול, נקרא לזה היחסים בין סין לבין טיבט, זה תמיד פעם אחת סין הצליחה לכבוש את צ'אנגן למשך כמה שנים, אבל היא כל הזמן נמצאת תחת חסות כזו או אחרת של הסינים. במאה ה-11-12 יש את התקופה של הכניסה הנוספת של הבודהיזם, תכף נדבר על זה, תקופת התרגום הראשונה ותקופת התרגום השנייה. צריך לזכור שגם כשהאימפריה הטיבטית הייתה אימפריה וכבשה את צ'אנגן, הם נלחמו על יאקים. איך אומרים? זה לא הולך מהר, עם יאקים. אוקיי? כן, לא דוהרים כמו בתמונה הזאת. לא דוהרים גם, כמו שאני... כן. הסינים על סוסים והם על יאקים, כאילו. הסינים על סוסים שהם יקימו עליהם קרניים. ג'ינגיס חאן כבש את רוב העולם עם סוסי פוני. ג'ינגיס חאן כבש את העולם עם סוסי פוני, אבל ג'ינגיס חאן כבש את העולם עם סוסי פוני, א', כי היו לו לוחמים שנולדו על סוסים. נולדו על סוסים. אוקיי? נולדו ברכיבה. הם לא נולדו על יאקים. הייתה לו את ההמצאה הכי גדולה, אחת ההמצאות הגדולות בתולדות האנושות, וזה ההרכובות. לא, הרכובות, איפה אתה מכניס את הרגליים, השני חוטים האלה שיוצאים מהעוקף, ואתה מכניס לתוכם את הרגליים, זה מאפשר לעצמך לאזן את עצמך ולישון ולרכב בשינה. המונגולים רכבו, ישנו. רכבו וישנו?
תגיד, רכבו אחרי זה גם ירו והכל וזה, אבל היו מסוגלים להפתיע, זאת אומרת להגיע, אמרו, אוקיי, לא יגיעו מחרתיים, הם הגיעו היום. לקח להם 3 ימים להגיע לפה, לילה לפה. הטיבטים היו הרבה יותר איטיים, נקרא לזה. החלק השני של ההיסטוריה הסינית, תקופת השבר נקרא לזה, תקופת הפרגמנטציה, מהמאה ה-13, כשאז יש חדירה מונגולית מאוד חזקה, המונגולים אז שולטים בסין, דרך המאה ה-14, שזו תקופת החדירה השנייה, סליחה, אחרי תקופת החדירה השנייה, זה תחילת הצמיחה של הבתי ספר העצמאיים הטיבטיים, בראשותו של צונקפה שממציא את הגלוקפה, זה צונקפה ואלה הגלוקפה, המצנפות הצהובות. במאה ה-17, הדלאי לאמה החמישי בעצם הופך להיות גם המנהיג הרוחני וגם המנהיג הפוליטי של טיבט. עד אז הדלאי לאמה היה אחד מיני למות, זאת אומרת היה, נקרא לזה דמות רוחנית דתית, סמכות דתית בלבד, עכשיו הוא הופך להיות גם שליט פוליטי במאה החמישית לפני הספירה, והדלאי לאמה החמישי גם בונה את ארמון הפוטלה בלאסה, שישמש מאז כארמון החורף של הדלאי לאמה. חמישי לפני הספירה? אנחנו אחרי. עם טיבט אנחנו כל הזמן... לא, זה אז טעיתי. לא, הדלאי לאמה החמישי במאה ה-14, במאה ה-17, 1642 מעולה. ב-1720 הסינים שוב מחזירים נציגים שלהם, גובי מס לטיבט, מה שאומר השתלטות של שושלת צ'ין חברה על טיבט, לפחות, בוא נגיד אף אחד לא מתנגד להם, אז הם מחזירים את האמבנים שלהם, וב-1912 שושלת צ'ין קורסת וטיבט מכריזה על עצמאות, וב-1950 היא נכבשת על ידי סין, ה-PLA, ה-People's Liberation Army, נכנס למזרח טיבט, וב-1958-59 הם משלימים את הכיבוש של לאסה. לאסה נמצאת בסמוך לעמק שנקרא עמק ירלוק, שהוא בעצם ערש התרבות הטיבטית, על פי, הוא מקושר למיתוסים לפני הספירה. לפני הספירה זה מלכים מיתולוגיים, זה לא אמיתי, אין לנו שם היסטוריה, אין לנו שם היסטוריה בטח שלא כתובה. אז כל המלכים המיתולוגיים, כמו ניאטריצנפו שנולד שם והוא ירד מהשמיים לעמק הזה, גם הקברים של המלכים הטיבטיים האמיתיים, כולל סונגצן גמפו וטריסונג דצן, המלכים החשובים, נמצאים בעיירה שנקראת, בסמוך לעיירה שנקראת צ'ונגיה, ליד סמיה, ליד מנזר סמיה, סליחה, לא ליד סמיה, ליד, לא משנה, בצ'ונגיה, ושם הם קבורים, שם הם נטמנו, בעמק הזה, בעמק ירלוק, גם נבנה המבנה היציב הראשון, צריך לזכור, זאת חברה נוודית שחיה באוהלים. המבנה היציב הראשון שנבנה זה היה ארמון יומבולגנג, או יומבולקנג, שהפך להיות הארמון של המלכים הטיבטים הראשונים, ואחרי זה הפך להיות מקדש בודהיסטי, ועמק ירלוק זה בעצם ערש התרבות, מקום לידתו של הכתב, קשור גם עם נקרא לזה, ההרגלים השמאניים, הבודהיסטים, הטרום-בודהיסטים מתקופת הבל. המלך שהכי מזוהה עם ההכנסה של הבודהיזם לטיבט זה סונגצן גמפו, המלך ה-33 בשושלת ירלונג ומייסד האימפריה הטיבטית. על סונגצן גמפו נכתב כך, בטסטמנט אוף בא, טסטמנט אוף בא זה אחד הטקסטים הטיבטיים ההיסטוריים המוקדמים שאנחנו מכירים. At that time the king established a great empire. He sent the learned Tunmi to India and the letters were transformed into Tibetan writing. letters במובן של אותיות, לא במובן של מכתבים, כן? זאת אומרת, הם ממציאים את הכתב בעצם. From this time forth the law of the Dharma began to shine in the land of סנו, זוהי אני אז אזכיר פה את החלון. הוא שולט במאה השביעית, במחצית הראשונה של המאה השביעית, ומאחד את מרכז טיבט לאימפריה אחת. הוא מטיל על אותו טוני סנבוטה לנסוע להודו ולהביא איתו את הכתב. אז הוא מביא איתו, מה יש לנו במאה השביעית? יש לנו כתב ברהמי מאוחר. זה שלהי תקופת שושלת גופטה בהודו, זה כתב ברהמי מאוחר.
כתב ברלי מאוחר נקרא גם כתב גופטה, וזה בעצם הבסיס לכתב הטיבטי. והוא כמובן מכניס את הבודהיזם לטיבט, בין היתר על ידי זה שהוא מתחתן עם נסיכה נפאלית בודהיסטית ונסיכה סינית בודהיסטית, בריקוטי וואן צ'נג, שמביאים איתם פסלים וטקסטים ולאט לאט מעשירים את התרבות הבודהיסטית טיבטית, והוא גם בונה את המקדש הראשון, סונסן גמפו בונה את המקדש הבודהיסטי הראשון בלאסה, מקדש הג'וקנג, קיים עד היום, אפשר לבקר בו. הוא נחשב אחד משלושת מלכי הדהרמה בטיבט. שלושת מלכי הדהרמה זה סונסן גמפו שהביא את הבודהיזם לטיבט, כאילו. טריסונג דסן שהחדיר אותו באמצעותו של פדמה סמבהבה שנחשב כאילו מביא הבודהיזם לטיבט, ככה מכיר את האנשים האלה. ויחד איתם יש מלך נוסף שנקרא רל פצ'ה, מהמאה התשיעית, שלושתם נקראים גם שלושת מלכי הדהרמה, כמובן שבערוב ימיו הוא נטמן באותו קבר בעמק ירלונג שהזכרנו אותו קודם. המלך השני, מלך הדהרמה השני, טריסונג דצן, במאה השמינית, במחצית השנייה של המאה השמינית, כלומר כ-150 שנה לאחר סונסן גמפו, הוא כותב על עצמו ב-Testament of Ba, The Dharma has been brought to the land of snows, may it spread as widely as the sky, and may beings awaken through its light. זאת אומרת, הוא בהחלט רואה את התרומה שלו להביא את הבודהיזם, הוא המלך ה-38 בשושלת ירלונג, ובאופן רשמי בתקופתו, בודהיזם הופכת להיות דת המדינה, כאשר הוא מזמין שני דמויות מרכזיות, נזיר מאוניברסיטת נלנדה, אוניברסיטת נלנדה זה בהודו. זו האוניברסיטה הבודהיסטית, אולי האוניברסיטה הראשונה בעולם בעצם שמוקמת, בטח 1,000 שנה לפני היילברג, נחשבת כמרכז לימודים בודהיסטי, היום יש שרידים שלו, זאת אומרת, אני ביקרתי שם, מקום מאוד מעניין. אז הוא מביא איתו נזיר הודי, סנטרקשיטה מנלנדה, והוא מביא איתו את פדמה סמבהבה שהיה, פדמה סמבהבה, פירוש השם זה שישוב על פרח לוטוס, פדמה זה פרח לוטוס בסנסקריט, סמבהבה זה מיישב את עצמו, זה שישוב על פרח לוטוס, הוא נחשב כמבשר הבודהיזם בטיבט. נכון שהמלכים, לולא המלכים, ללא טריסונג דצן וללא, ומוקדם יותר ללא המלך הקודם, הוא לא היה יכול לעשות את זה ללא התמיכה המלכותית, אבל רשמית פדמה סמבהבה נחשב זה שמביא את אנחנו נראה אחרי זה איזה ציור שלו או משהו כזה. למה ישוב על פרח לוטוס? גם הבודה ישוב על פרח לוטוס, להזכירכם, הבודה שקיימוני, למה הבודה שקיימוני יושב על פרח לוטוס? כי פרח לוטוס מסמן את זה שמתוך הבוץ יכול לצאת יופי, כאילו הוא גדל בביצה כל כך יפה וזה. בתקופתו של טריסונג דצן גם נבנה המנזר הראשון בטיבט, הזכרתי קודם את המקדש הראשון בטיבט, ועכשיו אני מזכיר את המנזר הראשון בטיבט, מנזר סמיה, שנמצא כ-80 קילומטר מלאסה. עכשיו, במאה ה-19 וה-20, טיבט, אני אעשה את זה ממש קצר, כי אני רוצה להיכנס באמת יותר לשפה, טיבט נכנסת למשבר, נקרא לזה, נקלעת לתוך המלחמה הקרה הראשונה. המשחק הגדול, מה שהבריטים קוראים במאה ה-19, המשחק הגדול, זה בעצם משחק בין בריטניה לבין ברית המועצות. להזכירכם, בריטניה שולטת בהודו בסוף המאה ה-19, ברית המועצות, לא ברית המועצות, רוסיה הצארית, כבשה דרומה את הסטנים, ולמעשה את אוזבקיסטן, קירגיסטן, טאג'יקיסטן, טורקמניסטן וקזחסטן, והפכה את זה מה שנקרא לראשן טורקיסטן, ולמעשה מה שנותר בין הרוסים לבין האנגלים באסיה זה רק אפגניסטן, והאנגלים לא אוהבים את זה. והם מתחילים את המשחק הגדול, ברוסיה יש לזה שם אחר, והאנגלים קראו לזה The Great Game, זה בעצם האב הרוחני של המלחמה הקרה. War by proxy, מרגלים, בריתות עם שבטים מקומיים, כל התרגילים של המלחמה הקרה משנות ה-50 ואילך, בוצעו כבר פה, כולל המרגלים וכולל כולם. למה זה מעניין? כי בעצם ה-Great Game פעם ראשונה סוגר את המרחבים של אסיה.
פעם ראשונה ששתי מעצמות ניצבות אחת מול השנייה ואומרות, אוקיי, כבשנו הכל, לא נשאר לנו, כאילו, אנחנו, רק אפגניסטן בינינו. ואז הם מתחילים באמת את המשחק הגדול, כאשר החשדות של הבריטים זה שהרוסים מנסים לארגן לעצמם השפעה מוגזמת בטיבט, והם מחליטים דבר ראשון למפות את האזור ולפתוח אותו, הבריטים, כן? למפות את האזור ולפתוח אותו למסחר ולהשפעה, והם שולחים את המודד הראשי ההודי שלהם, ניין סינגרוואט מבנגל, שמתחפש לנזיר ונוסע ב-1860 עד 1870 וממפה את טיבט, הוא כותב כך: I disguised myself as a monk, counted my steps with prayer beads, זה אפרופו המרגלים, כן? And drew maps by night. The land was high, cold and strange. הם לא מסתפקים בזה, ו-40 שנה מאוחר יותר הם שולחים משלחת צבאית ללאסה בראשותו של קולונל בשם פרנסיס יאנג אסבן. המשלחת הזאת עושה די שמות בדרך ללאסה, אבל בסוף מצליחה להגיע ללאסה, זאת אומרת, בוא נגיד כך, כשחיילים טיבטים התייצבו מולם אז הם מתו, נגיד את זה ככה. בסוף הם מצליחים להגיע ללאסה ולהיפגש ולסגור הסכם, די בדורסנות הייתי אומר, לסגור הסכם, הם לא נפגשים עם הדלאי לאמה עצמו, ה-14, אלא עם הסגנים הזוטרים נקרא לזה, כל מיני פקידים זוטרים יחסית, אבל כורתים איזשהו הסכם, והמשלחת חוזרת חזרה להודו. יאנג אסבן בעצמו חוזר בתשובה ומחליט להישאר במנזרים, הקולונל הבריטי, הסר הבריטי, והוא כותב כך על ההחלטה הזו שלו: In those silent monasteries I felt the majesty of a civilization governed not by greed but by spirit. אנחנו נעבור עכשיו קצת באמת לשפה. קודם כל, השפה הטיבטית היא חלק ממה שנקרא משפחת השפות הטיבטו-בורמניות, שהן ענף בתוך משפחת השפות הסינו-טיבטיות. משפחת השפות הסינו-טיבטיות מתחלקת לשני ענפים, הסיניטיות, השפות הסיניטיות, והשפות הטיבטו-בורמניות, אוקיי? אלה שני בעצם החלקים שזה מתחבר אליהם, כאשר אותנו בעיקר מעניין הסניף הטיבטו-בורמני, והסניף הטיבטו-בורמני הוא למעשה תת סניף של, תת-סניף של השפות הסינו-טיבטיות. במשפחת השפות הטיבטו-בורמניות, בתת הענף הזה, יש לנו מאות של שפות שמדוברות בטיבט, בצפון מזרח הודו, בנפאל, בבוטן, במיינמר, מיינמר זה בורמה, בלטיסטן זה בפקיסטן, וחלקים של סין ודרום מזרח אסיה. כל מיני שפות כמו קארן, מי שמכיר את שבטי הקארן בבורמה, בודו, גם כן שפות שבטיות. זאת אומרת, יש פה מצד אחד עירוב של הרבה מאוד שפות שמדוברות על ידי יחסית מעט אנשים. אתם יכולים לראות ספיקרס, 1 מיליון, בורמיז יש 35 מיליון, אבל באחרים זה לפעמים שבטים קטנים, הבודו גארו, מיליון איש מדברים את השפה במקרה הטוב. וכל השפות האלה, מה, היו רק מדוברות או שזה גם כלל? חלקם יש להם כתב, חלקם אין להם כתב. חלקם יש להם כתב ואין להם כתב, חלקם אין להם, והכתב שיש להם זה בדרך כלל כתבים שאנחנו מכירים, בא מטנס. כאילו, המהות של השפה היא מדוברת. כן, כן, כן. השפות השבטיות, נקרא לזה, הן לחלוטין מדוברות. בורמזית, למשל, יש לה כתב, יש לה ספרות, יש לה... אבל הן שונות מהותית אחת מהשנייה? כן, כן. זאת אומרת, מישהו שמדבר... לא יבין, לא יבין. מי שמדבר בודו לא יבין טיבטית, לגמרי, לא, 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 לגמרי. ממש אין קשר, אתם יכולים לראות את זה פה, את המרחק של הקשר בעצם. תחת המשפחת השפות הסינו-טיבטיות, יש לנו את הסיניטיות ויש לנו את הטיבטו-בורמניות, אוקיי? שתי משפחות. כאשר הסיניטיות פחות מעניינות לנו כרגע, הטיבטו-בורמניות מתחלקות לקמרופן, אני לא יודע בדיוק מה זה, אבל אלה שפות שהלכו לכיוון, נקרא לזה וייטנאם קמבודיה, ולסנטרל שמתפתח לכיוון הווסטרן טיבטו-בורמן, שממנו בסופו של דבר מהשפות הבודיות ומהשפות ההימלאיות יוצאת הקלאסיקל טיבטן, שזה מה שאנחנו מתעסקים איתו היום. אתם יכולים לראות פה שיש פה הרבה ניבים, למשל לפצ'ה, נאוואר, תמאנג, שרפה, אלה הכל ניבים שמדוברים בנפאל, אלה שבטים נפאלים. הנאוואר יושבים בעמק קטמנדו, הלפצ'אז יושבים במערב נפאל, התמאנג יושבים במרכז נפאל, והשרפה יושבים בצפון מזרח נפאל, באזור של האברסט.
ההבדל בצבעים? מה? מה ההבדל בצבעים? הצבעים, אני לא יודע, אני חושב שזה שפו, לא יודע, לא יודע. לא יודע. בכל אופן, אני חושב שהמסר של השקף הזה זה בעיקר שההתפתחות היא מאוד מורכבת. זאת אומרת, יש פה שפה על גבי שפה על גבי שפה על גבי שפה, ותזכרו תמיד ברקע שטיבט היא מבודדת. מעט מאוד אנשים נכנסים אליה ויוצאים ממנה, גם בגלל הריחוק הגיאוגרפי שלה וגם בגלל הקסנופוביה שלה, היא לא אוהבת זרים. אז כאמור, משפחת השפות השפה הטיבטית שייכת למשפחת השפות הטיבטו-בורמניות. הכתב שלה, שהתפתח החל מהמאה השביעית לספירה, החל מהמאה השמינית לספירה, זה מה שנקרא כתב אבוגידה. מכירים? נתקלתם במושג הזה? נתקלתם? אוקיי, אני אדבר על זה כמה מילים בשקף הבא, כי זה מעניין. זה כתב אבוגידה טיבטי, הוא נקרא אגב, אבוגידה זה מילה ערבית, זאת אומרת, הוא נקרא על שם כתב גזע, אמהרי, שזה כתב האבוגידה הטיפוסי, כאילו, תכף אני אסביר מה זה. יש לנו שלושה... אביב, יש לזה קשר לאבג'ד בעצם בערבית? אבוגידה זה נשמע זה שכאילו שזה אומר כתב ללא ואוולס בעצם. לא? ללא ואוולס, ללא אותיות תנועה. לא, לא, אני לא חושב, אני לא לא חושב. חושב. ממה שאני הבנתי, הכינוי הוא אבוגידה, וזה נקרא על שם, ויש בזה ואוולס. זאת אומרת, לא, הוואוולס נדבקים בעצם לשמות העצם, אתה צודק. זה אבא של גילה. אז אולי זה קשור. אולי זה קשור. יכול להיות, יכול להיות, ואני צריך לבדוק. כמו שאמרתי, פה אני על קרקע קצת פחות בטוחה מאשר עם הסנסקריט, לא ששם הייתי על קרקע מאוד. פשוט סתם, לעברית וערבית, הרי יש כאלה שלא קוראים לעברית וערבית סקריפט, כמו סקריפט לטיני, אלא קוראים להם אבג'ד, שזה מגיע מערבית, כאילו א' ב', כאילו זה א' ב' הערבי, אבג'ד, ושאין בו ואוולס בעצם. לא הכרתי את זה, לא הכרתי את זה, אבל כן, אני אשלח לך את זה. אקרא על זה. כאילו יש ואוולס שהם מסירים אותם, זה הניקוד, זה כל הסימני ניקוד שאף אחד כן, לא... כן, לא, יש לך שתי צורות של ניקוד, יש לך ניקוד של קונסוננס, זה הדיאקריטי, ויש לך ניקוד של ואוול, שזה הניקוד תנועתי, כאילו. בגדול, אני תכף אדבר על זה, אבל מה שמאפיין את האבוגידה, וזה בדומה לסנסקריט, זה שהקונסוננס מופיעים כבר מונעים עם התנועה ה, ואתה צריך לשנות אותה. אוקיי? זה לא כמו באנגלית ובעברית, נגיד שהקונסוננט מופיע זה, ואתה צריך להניע אותו או על ידי אות, A-I-O-U, או על ידי ניקוד. כן? התפתחות השפה, אני לא כך, זאת אומרת, זה לא כך חשוב, אבל שוב, זה סוג של גם פה, late Brahmi script, דברים שהזכרנו אותם. מאה התשיעית עד עשירית, זו תקופה מאוד חשובה של תרגומים, אנחנו תכף נפרט על זה יותר, ובמאה ה-13 עד ה-17 זה יצירה של טקסטים טיבטים עצמאיים, זה כבר לא תרגומים. אוקיי? עד המאה ה-13, מאה ה-14, תרגום, מתרגמים בטירוף. כאילו, ותכף נראה גם איך הם מתרגמים, ולמה הם מתרגמים ככה, ואיך הם פותרים בעיות או לא פותרים בעיות. אבל מהמאה ה-13 עד המאה ה-17 בעצם מתחיל סיפור של טקסטים עצמאיים טיבטיים, שגם את זה נזכיר במילה אחת, ולבסוף ההתפתחות של השפה הטיבטית לשפה ורנקולרית, לשפה מדוברת, עם שלושה ניבים עיקריים, הניב המרכזי, ניב אמדו וניב קאם. רק שתדעו, קאם, האזור של קאם, דרום מזרח טיבט, זה עכשיו אזור של שודדים. להגיד למישהו בטיבטית הוא קמפה, זה להגיד הוא בנדיט. זאת אומרת, תדעו את זה. הכתב הטיבטי, ופה אני מזכיר את העניין הזה של האבוגידה. פה אנחנו יכולים לראות טקסט אמהרי למשל, שממנו בעצם צמח המושג אבוגידה, וזה מדובר פה על שיטת כתיבה סגמנטלית, שהצירוף של האות ייצור והאות ניקוד מחוברים בתור יוניט אחד. זאת אומרת, יוניט אחד שהוא מבוסס על ה-consonant letter, זאת אומרת על אות הייצור, וה-vowel notation משני. דומה מהבחינה הזאת לעברית, אבל מגיע מראש מונע. אם אין תנועה, אז זה את. אוקיי? אם אין תנועה, זה את. אם יש תנועה שנדבקת כאילו, וזה תכף נדבר גם על ההדבקה הזאת, אז
אז זה דומה לניקוד כמו בעצם סימן דיאקריטי. טוב, זה מגיע מהלייט בראמי סקריפט, הסקריפט שנקרא גופטה. זה סקריפט שנכתבו בו הרבה מאוד טקסטים הודיים דרך אגב. תקופת הגופטה היא תקופה של יצירה תרבותית מאוד גדולה בהודו, ויש שני סגנונות של כתיבה של הסקריפט הטיבטי, אחד נקרא אוצ'ן, אחד נקרא אומה. בגדול, להבנתי, משתמשים באוצ'ן בדרך כלל, זה מה שאנחנו רואים, וההבדל ביניהם זה אותיות גג או בלי גג. זאת אומרת, אני אגיד לכם את האמת, לנו פחות חשוב, כי אנחנו הולכים פה על תעתיק, על ויילי, או על extended ויילי. ותכף נדבר על זה. מה? אתם חייבים, אתם לא יכולים, תראו, הוויילי, ה-extended ויילי, זה היום הדרך הכי מדויקת לאפיין את הכתב טיבטי. אלא כן הטיבטי שכותב בטיבטי, אלא כן לדורג'י וואם. שאלה בסוף, על מה אתה מפעיל את המודל? במאמר בסוף השתמשנו באותיות טיבטיות. אותיות טיבטיות? ואיזה? אומה או... אתה יודע? אתה לא יודע. מה שהיה. הם בהמבורג החוקרים עובדים... לא, אנחנו יודעים מה שהתוכנה שממירה את זה מ-extended ויילי לטיבטית, מה שהיא ממירה. אתם כאילו קיבלתם את זה ב-extended ויילי ואמרתם לטיבטית? כן. אתה בטוח, לא כל הטסקים, זה בדיוק העניין, הרבה מהטסקים כבר היו בטיבטית. מה היה כבר בטיבטית? לא יודע, אני לא זוכר, אני רק זוכר שזאת הייתה הבעיה בעצם, לא? לא, הם לא היו בטיבטית, אמרנו את הכל לפי מה ש... רגע, בסנסקריט אתם מכניסים בסנסקריט או ביאס? סנסקריט זה היה... בסטי? כן. למה לא אני די ב-extended בטוח ויילי? שכל הטסקים היו ה-IAST הרבה יותר מוגדר וברור ואני אדבר על זה לקראת הסוף, אבל בעיקרון, ה-extended ויילי זה הדרך הכי מדויקת לשקף ולעבור בין כתב טיבטי לבין תעתיק אנגלי. הכי מדויקת, שוכחת בחשבון סימנים דיאקריטיים ודברים כאלה, ואגלוטינציה שתכף נדבר על זה, אבל ה-extended ויילי מיועד אך ורק לזה ולא לקריאה. אי אפשר לקרוא את זה. אי אפשר לקרוא את extended ויילי? אי אפשר. אז מה קרה? כל הבזונג הזה וה-BZS, זה הרי הכל סימנים שמראים לך צ'ופצ'יק קטן כזה וצ'ופצ'יק קטן כזה וצ'ופצ'יק קטן כזה וצ'ופצ'יק קטן כזה. אתה לא יכול לקרוא את זה, אתה לא יכול לקרוא את זה. אנחנו לא יכולים לקרוא את זה לטינית, אני מתכוון, באופן לטיני אפשר לקרוא את זה. להבדיל מה-IST אתה יכול לקרוא. אבל טיבטים יכולים לקרוא את ה-extended ויילי. רק אקדמיים. רק אקדמיים. רק אקדמיים, טיבטים לא יכולים לקרוא. לא, אבל אקדמיים, כאילו בסוף מי שמכיר את ה-extended ויילי יודע לקרוא את זה, זאת אומרת, מי שלא מכיר יקרא את זה. אני אומר, לצרכי דיגיטציה, אני חושב שה-extended ויילי הוא הכי נכון, אבל לצרכי קומוניקציה, הוא ממש לא. קומוניקציה בין בני אדם, בגלל שהוא מאוד לא ידידותי. עדיף את הוויילי לא extended, אבל אז אתה לא יכול לעבור. זה לא 100% החלפה. לא, הוויילי הוא לא מספיק מאוחר. בסדר, אנחנו נדבר על זה עוד זה. פונולוגיה טיבטית, איך מבטאים טיבטית? אז קודם כל יש כמובן וריאציות בביטוי בין מחוזות, בין אזורים. יש טונליות בטיבטית. עכשיו, שפה טונלית זה סיפור אחר לגמרי. אוקיי? שפה סינית היא שפה טונלית, יש בה 4 טונים, בר. אוקיי? אני לא יודע להגיד את הטונים, נכון, אם הייתי יודע סינית אולי. אבל טיבטית התפתח ב-300 שנה, 400 שנה האחרונות, בעיקר בניב לסה, בין 2 ל4 טונים. אוקיי? לנו פחות משנה, כי זה לא רלוונטי לטקסטים קלאסיים, אבל תדעו שיש טונים. יש גם הרבה פעמים קונסוננט סטקס כאלה, אתה רואה כאילו אות וסביבה מלא סימנים וזה וזה וזה, זה בעצם בדיבור, הרבה פעמים מפשטים את זה, וכמובן שהביטוי משתנה בין אוצן, קאם ועמדו, פה למשל אנחנו רואים את למה זופה רימפוצ'ה. רימפוצ'ה, אתם יודעים כבר מה זה? רימפוצ'ה זה הנכבד, the venerable. למה זופה הנכבד, לפני שניתן לכם לשמוע אותו עושה צ'אנטינג, אני רק אספר עליו סיפור קצר. ב-88 או 89 הייתי בדרמסלה,
באיפה שהדלאי למה. ומת, למה ישי דנדה הלך לעולמו. אחד הלמאים הגדולים שהיו בסביבתו של הדלאי למה, למה ישי דנדה, הלך לעולמו, והיה צריך למצוא את היורש שלו. עכשיו, אתם יודעים איך מוצאים יורש של הדלאי למה, זה צריך להיות מישהו שנשמתו התגלגלה אליו, זה לוקח שנה, שנתיים, והנה מצאו, ואחד הלמות, כאילו הלמות הולכים לעשות מדיטציה על כל מיני אגמים, ולדמיין את הלמה הבא, כאילו שירש את פירוש הביטוי למה זה incarnation. כלומר, למה חייב להיות גלגול של למה קודם. אז למה זופה חלם עליו, אני לא זוכר איך קראו ללמה שחלם עליו, אבל הוא חלם עליו בבית חווה ספרדי. ואכן בבית החווה הספרדי הזה, בספרד, נמצאה משפחה של פליטים טיבטים, והבן הצעיר שם היה, עשו לו את המבחנים, והוא נבחר להיות למה זופה, זה שאנחנו רואים אותו כאן, עשו לו את המבחנים. אני שמעתי את הסיפור הזה במי שהיה הנהג של למה ישי. למה ישי היה לו כזה ג'יפ וויליס הודי כזה עתיק, והיה לו נהג בחור אוסטרלי יהודי בשם מקס. ומקס תפס אותי יום אחד וסיפר לי את הסיפור, והוא אומר, כשלמה זופה הגיעה, הוא אומר, כשלמה ישי היה בחיים, אז הוא תמיד ניג'ס לי להחליף את הלוחיות רישוי, כי אנחנו לא לעבור טסט כמו שצריך, כי הלוחיות רישוי הקומות. ולא עשיתי את זה, והוא הלך לעולמו. והוא אומר שלמה זופה הגיע לדרמסלה. ראיתי שכבר את כל המבחנים וזה וזה וזה, הוא הגיע לדרמסלה, הוא היה ילד בן 3, כן? הוא התחיל עם גלימה אדומה וזה, התחיל להסתובב סביב הג'יפ של למה ישי, ונעמד מול לוחית הרישוי האחורית, והצביע עליה והתחיל לבכות. אז בואו אבל אתה מתקרב למנזר טיבטי, אתה תמיד שומע את הצ'אנטינג הזה, לא, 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 לא. מה הם אומרים שם? וזה מקרים, סטרוטרות מקרים, כאילו... זה תפילה, הם מקריאים, זה לא תפילה, זה לא תפילה, זה הקראה. הקראה זה לימוד? זה כן, זה יכול להיות גם לימוד. שמה שכתבים עתיקים כאילו? זה קנגיור וטנגיור, זאת אומרת, בעיקר הקנון הטיבטי, זאת אומרת, הקנון הבודהיסטי הטיבטי, שאנחנו מכירים אותו, זאת אומרת, מוכר לנו. עכשיו אנחנו נכנסים לאחד החלקים הקשים בדקדוק הטיבטי, וזה הגלוטינציה או הדבקה. אבל לפני כן אני אזכיר עוד, כאילו יש סדר מילים קבוע בטיבטית, subject, object, verb, תמיד, כמעט תמיד, זאת אומרת כמעט לא משתנה, ויש מה שנקרא agglutinative postpositions, זה לא רק postpositions, זה גם יכול להיות prepositions וכדומה, כאשר מה זה בעצם אגלוטינציה או שפה אגלוטינטיבית? אגלוטינציה זה מילה ביק, glue, כן. An agglutinative language primarily forms words by stringing together morphemes, each typically representing a single grammatical meaning without significant modification to their forms. זאת אומרת, אנחנו לוקחים את השורש ומתחילים לעשות לו אגלוטינציות, זה יחסה, וזה מין, וזה מספר, וזה האם זה דרישה, או שזה עתיד, או שזה עבר, או whatever, טוב, זה לא בשמות עצם כמובן, אבל... בעברית יש כאילו חלקים כאלה, לא? לא על אות אחת, זה לא אגלוטינציה, זאת אומרת, זה אות סריאלית. ממש אותיות כאלה? כן, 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 אתה רואה את האות הטיבטית, וסביבה כל מיני סימנים, כאילו. בטיבטית אין גרמטיקל ג'נדר, אין ג'נדר דקדוקי, זה לא מדויק. לשמות עצם מסוג מסוים יש, מסוג אנושי, זאת אומרת, גבר אישה זה כן זכר נקבה, אבל מערכת וגלגל צומת. איננימט, זאת אומרת, זה לא חי, זה לא מעניין אותה. רוח שאלה, כי יש פה edge cases, אתה שם הולך ל-edge cases. בכלל הומו של כל ילד, נכון? כן. בעברית כן, בעברית זה מאוד קשה, רוב האנשים טועים בעברית, מה זכר נקבה. אולי אני.
וגם כשאתה אומר שפות, אז פתאום הזכר נקבה גם מתחלף בכל מיני מילים. נכון, נכון. זה... יש את העניין של אונוריפיקס, שזו שפה שנורא אוהבת לתת כאילו תארי כבוד, וזה קצת מכביד עליה. ויש את העניין של אבידנציאליטי. מישהו מכם היה במודיעין? מישהו היה ב-8200 משהו? יש במודיעין, כשאתה מוציא ידיעה, יש מה שנקרא הערכת שדה. אות מא' עד ה' ואות מא' עד ה' ומספר מ-1 עד 5. האות מסמנת את אמינות המקור, המספר מסמן את אמינות הידיעה. ראה, שמע ממישהו שראה וכו' וכו'. אז יש פה אבידנציאליטי, זאת אומרת, הפעלים הרבה פעמים מסומנים בשביל לדעת מה המקור. המקור הוא ישיר, המקור הוא טקסטואלי, המקור הוא hearsay, שמועה, המקור שמעתי ממישהו וכו' וכו'. בשפות האגלוטינטיביות האלה, דיברתי על זה מקודם בעצם שזה אות שורש, או מילת שורש, מילית שורש, וסביבה כאילו זה יכול להיות affixes, prefixes, suffixes, infixes, כלומר בתוך האות, או circumfixes, מסביב לאות. והם מצטרפים למילת השורש כדי לייצר דרגה יותר גבוהה של שקיפות, נקרא לזה, לגבי הזה. זה קצת מסבך אותנו, אבל זה באמת מייצר שקיפות. אני רוצה לתת דוגמה לאגלוטינציה טיפוסית. לקח לי שבוע להבין את הדוגמה הזו. הדוגמה הזו, המשפט הוא זו פאי עם פה. אוקיי, בגלל זה אמרתי גם אי אפשר לקרוא את הבזוס הזה. זה נקרא זו פאי עם פה. אוקיי, ככה קוראים את זה. מי שאקדמאי שיודע טיבטית, ידע לקרוא את זה ככה. אני טיבטית צריך. זה ויילי, לא? זה לא אקסטנד ויילי. זה ויילי, כן. זה ויילי, זה לא אקסטנד, כן. והפירוש המשפט זה האם זה נעשה. אז קודם כל זה בא מהשורש זו, לעשות. רוב השורשים נמצאים בצורת הבינוני שלהם, כאילו, לעשות, לבנות, לאכול וכו'. ואז אנחנו בעצם יוצרים שרשרת של מורפמות. קודם כל אנחנו לוקחים את הזו עם הפסט פורם שלו, עם העבר שלו, כן? עשה, אם זה נעשה, כן? לוקחים את הפה בתור נומינליזר, זאת אומרת, הפה זה בעצם ה-it, was it made, כן? זה בעצם ה-it. היין זה האוגד, הקופולה, to be, אוקיי? והפה זה ה-interrogative particle, כלומר זה השאלה, האם, אוקיי? בסך הכל, אתם רואים, מדובר פה כלומר, אתה לוקח את השורש זו, אתה מוסיף לו אגלוטינציה, ואז אתה הופך אותו לעבר, אוקיי? אתה מוסיף לו את הפאי עם פה, אתה נותן לו הרבה יותר מידע לגבי הסטטוס הדקדוקי שלו. כלומר, כל מורפמה מוסיפה, בעצם כל מורפמה במילה, מוסיפה בעצם פונקציה סינטקטית ברורה, שזה סימן של אגלוטינציה, זה בעצם ההגדרה של אגלוטינציה של שפה. נושא של יחסות, מין, מספר וכדומה, משתנה כמובן לגבי שמות עצם ופעלים. בשמות עצם יש 9, כדרך אגב, כמו בסנסקריט, 9 יחסות, 9 יחסות שאמורות להביע את המקום של המילה הזאת במשפט. אנחנו לא צריכים להתעסק כרגע עם יחסות, גם אין לנו שום משימת קצה שהולכת לשם. בסנסקריט היה לנו עד שהבנת. אבל פה בטיבטית אין לנו כרגע משימת דאוסטרנטס כזו. עכשיו, החלקיקים האלה שאמורים לתת לנו מידע נוסף, מצטרפים לביטויים מלאים, לא רק לשמות עצם הפרטניים. אמרתי שאין מגדר, אבל יש זכרי ונקבי ל-animate nouns, לשמות עצם שהם חיים, אבל לא inanimate, מה שאמרתי קודם, כאילו גבר אישה זה כן יהיה זכר נקבה, גנן גננת, אני לא יודע מה. רבים, הרבה פעמים מסומן
בספירה, זאת אומרת 1, 2, 3 הרבה, כן? ויש גם שמות עצם קולקטיביים שמביעים הרבה. כלומר, מילה יכולה להפוך למילה אחרת כדי לציין ריבוי. לא רק תוספת, לא רק אם, בסוף. ילד, ילדים. כך שאין לנו את האפשרות לעשות את ההכללה הזאת בצורה מדויקת. definite ו-indefinite partner, מרקר זה אני עדיין לא הצלחתי להבין מה זה אומר. לגבי הפעלים, בעיקרון הם לא כל כך מתעסקים בגוף ובמספר, אבל יש 4 זמנים. יש הווה, עבר, עתיד ואימפרטיב, מה שנקרא, ציווי. כלומר, העתיד הוא לא בדיוק עתיד, אלא מסמל איזושהי כוונה או איזושהי התחייבות לבצע את הפעולה, והוא לא תמיד מחייב אותנו. Tibetan verbs have fallen into 2 main classes, volitional and non-volitional. זה לא כל כך הצלחתי להבין. volitional זה בעצם משהו ש... או its own volition, זאת אומרת, משהו שמניע את עצמו. denote actions under the speaker's control, כלומר, פעלים שהם volitional, מציינים בעצם פעולות שהן תחת שליטתו של הדובר, בעוד שה-non-volitional verbs מציינים פעולות שהן לא בשליטתו של דובר, ולכן חסר בהם את הסטם האימפרטיב. זאת אומרת, יש להם רק עבר ועתיד. אוקיי? הבחנה פה בין 2 סוגי פעלים, ה-volitional ו-non-volitional, כלומר, מה אני יכול לבצע? אני הולך לאכול צהריים. אני הולך לאכול צהריים, זה הולך לקרות, כאילו, זה volitional. אז אין שום בעיה לתת פה את האימפרטיב. אני אוכל צהריים, כן? חד משמעית, כאילו, אין פה בכלל שאלה. אבל פעולות אחרות שהן לא בשליטתי, כן? הלוואי ויהיה שלום. הלוואי ויפרוץ שלום, כן? אז זה באמת שונה. השפה בבודהיזם הטיבטי מהווה בעצם את הבסיס של הבודהיזם הוואג'ריאני, הבודהיזם הטיבטי בטיבט ובאזורים ההימלאיים, כאשר זה מאוד מאוד חשוב. החל מתקופת התרגום הראשונה בטיבט, המנזרים שבהם עסקו בתרגום, מפתחים לקסיקונים ומדריכי תרגום שנקראים מהב יוטפתי, זה השם הסנסקריטי של זה, ובטיבטית, לא יודע, גביור במפוני פה. נדמה לי שכך קוראים את זה, את הוויילי הזה, אבל אני באמת לא יודע לקרוא. וויילי הוא מאוד לא ידידותי לקריאה. זה standardized Buddhist terminology. עכשיו זה מאוד חשוב, כי המאהב יוטפתי מתחילים להתפתח במאה השביעית, עם תקופת התרגום הראשונה, מגיעים לשיאם בתקופת התרגום השנייה, תכף נזכיר את 2 תקופות התרגום האלה, זה לא 2 המלכים, 2 המלכים בתקופת התרגום הראשונה. ועכשיו כמובן המשפט המפורסם שרוב הספרות הסנסקריטית, המעיינית, הבודהיסטית, אני מדגיש, בודהיסטית בלבד, שרדה יותר טוב בטיבטית מאשר בסנסקריט, כי בסנסקריט הבודהיזם ירד בהודו. ירד, הכתבים נעלמו, המנזרים נסגרו, הכתבים נעלמו, המנזירים מתו, כאילו לא עניין אף אחד. ובטיבט זה היה הדבר, ולכן התרגומים הטיבטיים ששרדו הם הרבה פעמים היחידים שלנו. אומרים, יש את הודעתו בטיבטית, לא סתם אומרים. לא, אין לנו דיון אם יש את הודעתו בטיבטית ובסנסקריט. בסנסקריט? לא, בבודהי, זה הדאטה שלנו, כאילו הדאטה בודהיסטית. שאלה יפה. מתורגם. זה היה, יש שם סימן, לא? זה מתורגם בבית, זה לא תמיד מתורגם אותו דבר, זה בדיוק מה שאנחנו מעניין. לא, ברור. שזה לא, שזה תופס עמדה אחרת, ואני אתן לך תכף דוגמאות לזה. שאי אפשר להגיד בטיבט. תקופות התרגום, בעיקרון התרגום, שאנחנו מדברים על תרגום, אנחנו מדברים על תרגום של טקסטים סנסקריטיים, בודהיסטיים לטיבטית, כאשר תקופת התרגום הראשונה זה 100 השביעית עד 9, וכוללת בעצם את ה-Royal Patronage של סונגסן גמפו ושל טריסון דצן,
ופה אנחנו רואים גם תמונה של פדמה-סמבהאווה, שהוא הזה שבעצם נחשב כמבשר הבודהיזם בטיבט, זה שישוב על פרח לוטוס. התקופה הזו מסתיימת בנפילתה של האימפריה הטיבטית עם רציחתו של, אני לא זוכר איך קוראים לו, ב-842 לספירה, כאשר הפוקוס המוקד, מה? זה אהוב על גיא. מה? נגרג'ון. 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 בטח. הראשון שהכרנו. כן, זה הראשון. נגרג'ון האחד, נגרג'ון השתיים. יש הרבה נגרג'ונות, כן. נגרג'ון הארבע. התרגומים מתעסקים בעיקר בהלכות נזירים, שזה וינאיה, סוטרות, שזה בעצם הסוטרות הבודהיסטיות, טנטרות, שזה כל מיני פרשנויות אקטיביות למעשים כאלה ואחרים שצריך לעשות, בהשיות, שזה פרשנויות, והבידהרמה, שזה החלק הסתום בקנון הפאלי, נקרא לזה. הקנון הפאלי מורכב מסוטרה, וינאיה והבידהרמה. סוטרה זה סוטרות, וינאיה זה הלכות נזירים, והבידהרמה זה חלקים סתומים יותר שעוסקים בלחשים ובכל מיני דברים כאלה. מאוד מתאים לטיבטים. הטיבטים תמיד היה להם נטייה למיסטים, נקרא לזה. זה בגלל הנוף הדרמטי. כשאתה חי בגובה 4,500 מטר, והפרחי שלך נמצא במרחק 70 קילומטר ואין כביש, אתה רואה את החיים קצת אחרת. זה גם בגלל שאין חמצן. אבל מגילים לא... אני כבר לא יכול לנסוע טיבט. זה נורא לי. יש לי קבוצה שיוצאת שבוע הבא, אבל... אנחנו עוד לא יודעים איך נעביר אותם מטיבט לנפאל. לא ברור אם הגבול בקונדר פתוח או הגבול השני. סילים עושים בעיות. והדבר הכי חשוב בתקופת התרגום הראשונה זה בעצם תחילת הפיתוח של המאהב יוטפתי, של המילונים האלה. זה בעצם גלוסרי כזה או אחר, שיצר תקן לתרגום סנסקריט טיבטית עבור במטרה להגיע לתרגום מדויק. אבל הביוטפתי האלה מגיעים לשיאם בתקופת התרגום השנייה. תקופת התרגום השנייה זה כבר תקופה של פרגמנטציה, זו תקופה של מאה עשירית עד 12, האימפריה הטיבטית כבר לא קיימת, וזה בעצם מתחיל אחרי התקופה האפלה של עד 978 לספירה, ומגיע לשיא התקופה הזו של תקופת התרגום השנייה במאות 11-12. להבדיל מתקופת התרגום הראשונה, שמגיעה ממרכז טיבט, מהמלכים של האימפריה, כן, בחסותם, תקופת התרגום השנייה דווקא מתחילה מהפריפריות, בגלל שהטיבט מבוזרת כבר בשלב הזה למלא ממלכות קטנות, אז למשל ממלכת גוג'ה בדרום מערב, זה דרום מזרח, זה לא סארט ווסט, זה סארט איסט, טיבט, היא מקום שבו מתחיל לצמוח, עם אנשים כמו המלך ישער והמתרגם רינצ'ן זנגפו, אלה האנשים שבעצם מתחילים את תקופת התרגום השנייה. תקופת התרגום השנייה מתחילה מהשוליים ולאט לאט עוברת למרכז, להבדיל מהראשונה שמתחילה מהמרכז ולאט לאט עוברת לשוליים. הם מתעסקים בעיקר בטקסטים טנטרים, זה כבר האזוטריה נקרא לזה של הבודהיזם. תרגמתם את העיקר, עכשיו אתם מגיעים ל-20% שמייצרים 80% משמעות. ל-80% שמייצרים 20% משמעות, כן? והם מייבאים ועושים סיסטמיזציה לווג'ריינה ההודית. הווג'ריינה זה בעצם הז'אנר של הבודהיזם הטיבטי, וג'רה זה אות הרעם, נקרא דורג'י. דורג'י, השם שלו זה וג'רה בסנסקריט. אוקיי? וג'רה ודורג'י זה אותה מילה. וג'רה בסנסקריט, דורג'י בטיבטית. זה רעם, זה סמל הרעם. נראה לכם אותו בסוף. זה דבר טוב? כן, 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 כן. לא, זה שם קרפטיק. לא כמו סונה. Sea of Merit. סונה. סיוב מה? מריט. מריט? Sea of Merit. לא ידעתי את הפירוש של המילה. זה כזה כוח. אני יודע שפעם היה איזה ילד טיבטי, היה לי דנגי פיזר בנפאל, והיה איזה ילד טיבטי ממוסטנג שטיפל בי כל פעם היה מבין, וקראו לו דאבה. דאבה זה תרופה. אני רואה תרופה שלי. דנגי פיזר הוא היה תרופה שלי.
בתקופת תרגום השנייה, המתרגמים כבר הרבה יותר סיסטמטיים ומודעים לעצמם. כלומר, ביחד עם אביות פרטי, הם כבר מצליחים להגיע לרמות דיוק וקונסיסטנטיות יותר גבוהות ממה שהיה להם בעבר, אבל זה עדיין משאיר אותנו עם בעיות תרגום קשות. בואו ניקח לדוגמה את המושג הכי לא מובן והכי חוזר על עצמו בבודהיזם הטיבטי, שזה שולייתה. הריק, כאילו, העיון, כן? אז שולייתה עברה כמה גלגולים, כאן אתם רואים אותה בסנסקריט ובטיבטית, עברה כמה גלגולים, כאשר בתקופת התרגום הראשונה החליטו שזה יתורגם כטונג פאי, ככה קוראים את הדבר הזה, literally the very quality, כלומר התכונה של הריק, של להיות ריק, וזה נהפך להיות התרגום הסטנדרטי והקנוני, כאשר היו אלטרנטיבות מוקדמות יותר, כמו טונג-ני, או מד-פאי, או כל מיני כאלה שניסו לתרגם את זה, אבל לא ממש הסכימו, ואז זה עובר סטנדרטיזציה בתקופת התרגום השנייה, כאשר המהוויוטפתי, אותם מילונים, אותם גלוסרים של סנסקריט טיבטית, מכריזים על זה סופית כטונג פאי, ומתרגמים את זה כך. ובתקופת ספרות המאוחרת יותר, העצמאית הטיבטית, כבר אנשים כמו צונג קאפה במאה ה-14 והלאה, כותבים בהשיות, קומנטריז על הביטוי הזה, על השולייתה, ואומרים למשל שזה לא שווה ניהיליזם, אלא היעדר קיום מובהק, אוקיי? זאת אומרת, יש על זה גם אלבורציה בהמשך. אבל יש פה מה שנקרא תהליך, עד שזה מתייצב ועד שזה עובר אלבורציה וברור, הדברים האלה הם דברים של תהליך. ופה אנחנו מגיעים בעצם לשני הטקסטים החשובים שאנחנו גם מתעסקים בהם, נכון? קנגיור וטנגיור. אז רק שנכיר אותם טיפה, קנגיור וטנגיור זה בעצם הקנון, או הספרות הקנונית הטיבטית-בודהיסטית המוכרת כיום, כאשר אלו הם שני אסופות גדולות של כתבים בודהיסטיים מתורגמים, וביחד הם מהווים את הקנון הטיבטי, שהם משמרים הרבה מאוד מהטקסטים שהלכו לאיבוד, הטקסטים הסנסקריטיים המקוריים שהלכו לאיבוד. זה תורגם מסנסקריט בתקופות התרגום הראשונה והשנייה, מאה השביעית עד מאה ה-12, והקומפילציה הקנונית, כלומר הקנוניזציה, החתימה של הקובץ, נערכת לקראת, של שני הקבצים נערכת לקראת המאה ה-14. כאשר הקנגיור, פירושו מילים מתורגמות, והוא מכיל בתוכו כ-108 ווליומים, ככל הנראה דברים, כלומר סוטרות, שדובררו על ידי הבודה בעצמו, מה שנקרא בודה ואצ'נה בסנסקריט. בודה ואצ'נה זה דברי הבודה. אז לא יותר גזוק, ככה הוא אמר. אמר או לא אמר, לא יודע, אבל בודה ואצ'נה. כל הטקסטים של הקנגיור משערים שהם ממוצא סנסקריטי, למרות שהיום אנחנו יודעים שיש בקנגיור גם טקסטים שעברו תרגום מסנסקריט לסינית ואז מסינית לטיבטית. מה הם איבדו בדרך? הרבה. הרבה. אני חותם לכם על זה. הסינים לוקח להם 300 שנה להבין איך לתרגם טקסטים בודהיסטיים. מהמאה הראשונה לפני הספירה, ועד המאה השלישית לספירה, או הפוך, מאה השלישית לפני המאה הראשונה, אני כבר לא זוכר, עד שמגיע בעצם אחד המתרגמים שנוסע להודו, מתרגם סיני שנוסע להודו ולומד סנסקריט כמו שצריך, ועושה את זה. אז תדעו שגם בקנגיור יש טקסטים שככל הנראה תורגמו מסינית ולא מסנסקריט. לא הרבה, אבל יש כאלה. הוא מחולק לחלקים על וינאיה, מה? גם לאורנה לקח זמן עד שהוסיפה לנו גם את ה-Chinese translation, את הדאטה. עליי לא רצתה כל כך, בסוף כזה, ברגע האחרון היא הוסיפה. מה? כן, משהו. זה היה כמה... ויוסיפו לכם את זה באותיות סיניות או בפינyin? בתעתיק, כאילו. אנחנו רק מחבר, איפה זה נכתב. זה סיניות? זה לא הטקסט עצמו. אין לנו את הטקסט. זה לא הטקסט עצמו, זה רק בקוף. פתאום זה נוסף, כזה, קמת בבוקר, Chinese translation. Chinese translation.
לא, זה באמת מעניין, זאת אומרת, אם אנחנו מצליחים להתגבר על זה טכנית ואנחנו נצליח, אני חושב, חוצבת מבריק, לא? אז אין סיבה שלא נעשה פה משהו מאוד מעניין. טוב, תכנים, 75% מהיאנה, 25% הינאיינה. זוכרים, מהיאנה זה בעצם הגלגל הגדול, הינאיינה זה תרוואדה, זה הבודהיזם המסורתי יותר. כל הזרמים הטיבטיים הם זרמים מהיאנים, זרמים, לכן 75% מהטקסטים הם טקסטים מהיאנים. זה כולל נושאים כמו וינאיה, הלכות נזירים, טנטרות, פראג'נה פרמיתה, פילוסופיית הפראג'נה פרמיתה ובודיסטוות וכדומה. בקיצור, זה הקנון הטיבטי נקרא לזה, כאשר החלק השני של הקנון הטיבטי נקרא טנגיול. אודות שני הטקסטים האלה כותב האדון פול וויליאמס, The Tibetan canon contains the most complete record of Indian Mahayana and Vajrayana Buddhist literature, including many words no longer extant in Sanskrit, ואני הזכרתי את זה כבר כמה פעמים היום, שהטיבטית מהבחינה הזאת משמרת הרבה טקסטים סנסקריטיים שאלמלא הצמיחה של הבודהיזם בטיבט לא היו נשמרים. ובכל זאת, מה אנחנו יודעים על הטנגיור? הנה, על הטנגיור, כמו שהקנגיור זה מילים מתורגמות, אז הטנגיור זה מסות מתורגמות, והוא בעצם כולל בעיקר פירושים ואילבורציות של הטקסטים הלפעמים סתומים. תזכרו שסוטרה היא בדרך כלל טקסט סתום. היא טקסט, אני הזכרתי את זה שדיברתי על סנסקריט, סוטרה, פירוש המילה זה חוט. ואתה בעצם מתחבר לחוט הזה, הוא כותב, הסוטרה כותבת משפטים, והם לא בהכרח מתחברים לכדי נרטיב, אתה צריך להשלים, אתה צריך להשלים. ופה נכנסת הבאשיה, כאילו התרגום שיודעת לעשות את זה ולעשות איזושהי אלבורציה. גם הטנגיור. לא, אז זה לא ממש תרגום, אלא זה... לא, הקנגיור, לא, זה תרגום של באשיות, סנסקריטיות. הם לא כותבים בעצמם פרשנויות על הטקסטים. לא, אבל אמרת כאילו, הסוטרה הוא... כן, אז הם תרגמו את הסוטרות בקנגיור, כן. ועכשיו הם מתרגמים את הפרשנויות על הסוטרות בטנגיור, אוקיי? הטנגיור זה הפרשנויות. כן, הטנגיור זה המסות, זה חיבורים אודות. הקנגיור זה הדברים, what the Buddha said, the Buddha Vachana. הוורסס, סתם. מה? הוורסס, סתם. כן. קומנטר. קומנטרי זה הטנגיור. קומנטרי זה באשיה. בעיקר בטנגיור, כן. The Tangyur is vital for understanding Buddhist doctrines as it provides depth, context, interpretation, and philosophical elaboration on the sutras and teachings in the Tangyur. זה מה שאמרנו עכשיו. ויש לנו כמה, שמעתי אתכם כבר מזכירים את השמות האלה כמה פעמים, יש לנו כמה טנגיורים, שימו לב, לא קנגיורים, אלא טנגיורים ששרדו, הבייג'ינג טנגיור, גולדן, הדגה, הנרטנג, הצ'ונה והלאסה. הם שונים זה מזה במעט מאוד. וריאציות על אותו נושא. שונים זה מזה במעט מאוד, לחלק יש 3,224 ווליומים, לחלק יש 225, יש גם לדעתי אחד עם 223 ווליומים, אבל בגדול זה אותו דבר. אחד הטקסטים שלא דיברנו עליהם, לבד היום בכלל, זה ספר המתים הטיבטי. זה טקסט מאוד ידוע, זה טקסט מאוחר יחסית, זאת אומרת הוא לא טקסט מתורגם מסנסקריט, הוא טקסט מאוחר יחסית שעוסק במצב הלימינלי שבין מוות לבין לידה מחדש. כשאנחנו מתים, אנחנו נכנסים למקום שנקרא ברדה. אוקיי? לכן גם הספר המתים הטיבטי נקרא ברדוס, טודל. אוקיי? אנחנו נכנסים למקום לימינלי שנקרא ברדוס. אנחנו כבר לא חיים, אבל עוד לא נולדנו מחדש. כדי שניוולד מחדש במקום יותר טוב, במצב יותר טוב, קרובים יותר נקרא לזה להערה ולמוקשה ולנירוונה, אז אנחנו בעצם צריכים להשתמש, הטיבטים כלומר משתמשים בספר המתים. ספר המתים מיוחס לפטמה סמהרה כבר במאה השמינית, למרות שהוא לא טקסט מתורגם. שימו לב, אתם זוכרים, אמרנו עד המאה ה-12 זה הכל טקסטים מתורגמים.
מהמאה ה-13-14 והלאה, זה כבר מתחילים טקסטים אינדיבידואליים. אז הטקסט של הספר המתים הטיבטי, שהוא מקורי טיבטי, מיוחס לפדמה-סמהרה במאה השמינית, אבל התגלה רק במאה ה-14 על ידי קרמה לינגפה. זאת אומרת, עד המאה ה-14 לא מכירים אותו בעצם בטיבט. מה שאומר שייתכן והוא חובר במאות שנים שבין לבין, כן? אז הוא תורגם או נכתב במקור? מה? אז הוא תורגם או נכתב במקור? הוא נכתב במקור בטיבטי, הוא ספר טיבטי מקורי, ספר טיבטי מקורי, הוא מיוחס לפדמה-סמהרה במאה השביעית, אבל ככל אני לא מאוחר לו. זה מה שאני רוצה להגיד. וזה בעצם מדריך לאיך לעבור טוב את השלב הלימינלי הזה. דרך אגב, השלב הלימינלי הזה קיים גם בנצרות, זאת אומרת, זה נקרא, רק ששם אין לידה מחדש. אבל יש את הפורגטוריה, זה המקום שאתה מגיע אליו, פורגטורי. זה המקום שאתה מגיע אליו עם השושן של פטרוס הקדוש, ואומר לך אם ללכת לפה או לשם, כאילו לגן עדן או לגיהנום, וזה, על סמך מה שעשית. אתה לא מכיר את זה? כור המצרף. כור המצרף? כור המצרף זה רע, שאתה הולך על בסיס זה הכמרים הקתולים עשו כסף כל ימי הביניים. אתה יודע מה הם היו עושים? אתה מכיר את זה שאתה הולך למשרד הפנים, לוקח מספר 528, רואה על הקיר 42. נכנס. אוקיי? בא אליך איזה יהודי זקן, אומר, יש לי 46, 20 שקל. אתה נותן לו 20 שקל, הוא קרא את 46, נכנס. זה מה שעשו הכמרים הקתולים. הם מכרו אינדולגנציות, זה נקרא. אני אקדם אותך בתור בפורגטוריה. לקרוב שלך, שמת, זה קצת מכיל האינדולגנציה. זה מכילים לך לגמרי. נכון, כן. מירוק נשמתו של מי שלא חתך חטאי מוות. תשלם כסף, יש כזה, זה אמרה כזה בגרמנית, הכסף נכנס לקופה והנשמה קופאת. נתת חוואלה. אני אשלם לבן דוד שלך פה ואתה תיקח מהבן דוד שלו שם. He who hears those sacred words in the Bible and is not distracted, זה הצ'אנטים שעושים הנזירים ליד המתים, and is not distracted by illusion or attachment, will give rise to recognition and gain freedom through that awareness. ברדו טוגול, הספר המתים הטיבטי, יצר הרבה מאוד רעש גם במערב, הוא היה חביב מאוד על אקדמיים הערביים, בראשם קרל גוסטב יונג, ממציא, זאת אומרת, אחד ה... לא יודע לקרוא לו פסיכולוג או חוקר תרבות, אבל אחד החוקרים החשובים, שאימץ אליו את הברדו וכתב עליו ספר אפילו. בסך הכל זו יצירה טיבטית מקורית מאוד מעניינת, שבעצם מכילה בתוכה 500 שנות תרגום, אוקיי? זאת אומרת, היא מכילה בתוכה את האסנס של 500 שנות תרגום. מהמאה ה-15 והלאה מתחילים להיכתב, למעשה קצת יותר מוקדם כבר, מתחילים להיכתב טקסטים עצמאיים טיבטיים, בראשם כמובן אלם רימצ'ן מו של צום קאפה, המאמר הגדול על השלבים בדרך להרע, שזה נחשב אחד הטקסטים הטיבטיים המקוריים החשובים ביותר, אבל כבר במאה ה-11 יש לנו בודיסטווה בשם מילרפה, שהוא היה בכלל רוצח, שהפך להיות בודיסטווה, שכותב את 100,000 השירים של מילרפה, מילם גולבום זה נקרא. ויש שם כמובן טקסטים מאוחרים יותר, כמו פבונקה רינפוצ'ה, רינפוצ'ה אני מזכיר לכם זה הנכבד, the venerable, שכותבים טקסטים. הטקסטים המאוחרים יותר הטיבטים, אני רוצה להגיד לעולם, אבל סביר להניח שזה לא יהיה נכון, אבל אני בכל זאת אגיד את זה, לעולם לא יתורגמו לסנסקריט. זאת אומרת, סביר להניח שיש טקסט שכן תורגם. שנייה. זה ששואלים את אורנה ודורג'י, יש בערך איזה, לפחות איזה שעה דיבייט, בסוף הם אומרים שקצת. כן. תמיד יש את הדיבייט לפני שאומרים שקצת. עדיין יש את השעה הזאת, נכון? כן? זה כזה כמה פעמים שאלנו, היה איזה שעה ויכוח. דורג'י ואורנה? דורג'י, אורנה, כל האלה שמבינים. זה קונטרוברשל, כאילו כל הקטע הזה. מה?
לא, אני אומר, זה לא ודאי ב100%, אבל ההנחה היא שיש קצת, כמו שאמרת. כן, לכן אני סיימתי את עצמי ואמרתי, ההנחה היא שיש קצת, אבל בגדול כיוון התרגום הוא אחד. מסנסקריט לטיבטית, מטיבטית לשפות אחרות. למה שיתרגמו הפוך, אני לא מבין. מה? זה הודי צריך לתרגם את זה הפוך. נכון, אין אינטרס להודים, אין בודהיזם בטיבט כבר. אין בודהיזם בטיבט. בודהיזם בטיבט, בהודו, סליחה. בהודו. אין בודהיזם בהודו החל מהמאה השישית, שביעית לספירה כבר. סיפור נגמר. נשארו. זה לא, זה הודו, נותנים לכל אחד לחיות, כאילו, לא משמידים אותם, כן? אבל אין כסף. סיפרתי את זה בהרצאה עם השוקה, כי הוא נגמר, הוא תמך בנזירים בכסף, וכשהוא מת נגמר הכסף. בברהמינים, לא בודהיסטים, הוא תמך באדמות. אדמות זה נכסי דלוליידה, זה ימשיך גם אחרי מותי. אבל אולי נגיד במקום אחר שהם רצו את זה בסנסקריט, נגיד בסין, לא, יש הרי סין, יש אמרנו גם כן בודהיסטי או סנסקריט? הם כולם מקבלים מהסנסקריט. תראה, אני בכוונה שאלתי אם שאלתם גם את הארו. כי השורה התחתונה זה שסנסקריט עם האף ככה גדול. כן, אלינו לא מתרגמים את מה שאנחנו כתבנו. אוקיי? זה בסנסקריט, אין מה לעשות, זה אופייה. זה אופייה, ותראה, כשאתה בודק, עזוב את הבודהיזם. עזוב את הטקסטים הבודהיסטיים, זה תיק קטן בתוך הספרות הסנסקריטית בהודו. כן, דוד שולמן עוד לא התחלנו, דוד שולמן הוא מלומד כאילו מספר אחד בסנסקריט היום בעולם. אחד הגדולים. הוא בעברית? כן. הבן שלו זה מי שאמרת? הבן שלו זה אביתר. הוא שותק בבודהיזם אגב. אבל הוא עוסק בשירה הודית, גם סנסקריטית וגם בשפות אחרות, והוא אומר, אנחנו עוד לא התחלנו, עוד לא התקרבנו לגרד את תחתית החבית של הטקסטים ההודיים הכתובים, וזה מבלי שהגענו לאוראלים. כל שיש מסורת אוראלית חזקה. מה זה אומר עוד לא התחלנו לגרד? יש עוד? כן. איפה הם? הם נמצאים. נמצא אותם. מה זאת אומרת צריך למצוא? אתה אומר שהם עבדו, זה כל העסק. או שכן או שלא. תראה, המסורת ההודית בכלל מדברת על זה, שמה שיש לנו היום בעולם, זה שארית של מה שהיה קודם. הרוב עבד. רוב הטוב עבד. לא, בסדר, זה תמיד, זה בכל תרבות. הרוב עבד ועכשיו פחות טוב. כן, היה טוב ועבוד, ועכשיו אנחנו שואפים. זה חייב להיות ככה. מסתכל אחורה, לוקח 2,300 שנה. 20 שנה, ואז הוא אומר שם זה היה. עוד 500 שנה יגידו שעכשיו. אבל אנחנו מתקרבים לסוף בין המתנות עבורנו. אני מזמן זמן, אני מקווה לא, בסדר, 10 דקות אני אומר הכל. הטיבטית היום היא שפה בדעיכה. זה לא נעים להגיד, אבל מתרחש שם כן במידה מסוימת ג'נוסייד תרבותי, כאשר ב-1950 הסינים פולשים למזרח טיבט, וב-1959, 1958 הם כובשים את לאסה, והדלאי לאמה בורח ב-1959, חוצה את ההימאליה ובורח להודו, והסינית הופכת להיות שפת האדמיניסטרציה בטיבט, כאשר 1966 עד 76 זה המהפכה התרבותית בסין. המהפכה התרבותית בסין היא קשה לכל סין, אוקיי? זו מהפכה של מה הוא רוצה לשבור את האליטות, בדיוק מה שביבי רוצה לעשות עכשיו. מה הוא מנסה לשבור את האליטות? כתוצאה מזה משבר כלכלי שמיליונים מתים בו, כן? זה לא פסח על טיבט, טיבט כבר הייתה כבושה, ולכן ב-66-76 במהפכה התרבותית, טיבט מדוכאת, סינית מנדרינית נהיית שפת ההוראה בבתי הספר, מנזרים נסגרים, נזירים נשרפים ונקלעים ונשלחים לחינוך מחדש, תקופה מאוד לא נעימה, כאשר בשנות ה-80 ו-2000 הסינים כבר הייתי אומר מיתנו את האופן שבו הם מתייחסים לטיבטים, אבל מה שקורה שבסופו של דבר זה ג'נוסייד תרבותי, במובן הזה שהדורות החדשים הטיבטים הם כבר סינים, הם כבר בקושי מדברים טיבטית, אוקיי? דור שבא מבוטן, בבוטן הילדים מתחנכים בטיבטית, שפת ההוראה היא טיבט בוטנים, שזה סוג של טיבט, כן? אבל בטיבט זה לא ככה. בטיבט הילדים לומדים
סינית. בגדול בבית ספר, והוא לומד בטיבטי, בכתב טיבטי? דורג'י? בבוטן, כאילו. אני מניח שהוא תלוי מאיזה משפחה, או המשפחות הטובות שולחות את הילדים שלהם להודו, למוסורי, לבתי ספר הפרטיים, וזה לשם הם עובדים באנגלית. תלוי מאיזה משפחה הוא. אבל כן, בתי הספר הכפריים בבוטן לומדים בטיבטית. חד משמעית. יש לנו גם בשנים האחרונות ניסיונות, זאת אומרת, איפה שהיום מלמדים שפת ההוראה מדיום טיבטית, זה אך ורק בבתי ספר של פליטים ושל טיבטים מחוץ לטיבט. יש כ-200,000 פליטים טיבטים שיושבים היום בהודו, חלקם בדרמסלה, חלקם במקומות אחרים, במחנות פליטים אחרים, שם מלמדים בטיבטית. בנפאל, בתי ספר של שרפס, של לפצ'ס, של תמאקס, מלמדים בטיבטית. בבוטן מלמדים בטיבטית. אבל בסין, בטיבט, כבר לא מלמדים בטיבטית. זהו, אנחנו מגיעים לסוף, ה-challenges עבורנו. אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, אבל הדבר הראשון כמובן זה הסיפור של ה-OCR תמיד. אתם מכירים את הסיפור של ה-wood block printing? חלק גדול מהספרות הטיבטית הודפס. והודפס באמצעות wood blocks כאלה. ועל ה-wood blocks האלה שהם מדפיסים, כמו שאתם רואים פה, כן? מסתבר שקשה לעשות OCR. כל כך קראתי, במאמר. שמתקשים לעשות על זה OCR. זה חבל כי זה הרבה מאוד מקורות, וכמובן הבעיה השנייה הגדולה זה כמובן lack of or limited annotated corpora, שזה הבעיה של כל השפות האלה. כמה מילים לגבי הטרנסליטרציה. באמת אתם כבר יותר מנוסים ויותר יודעים מה אתם רוצים, אבל הוויילי זה שיטה שהומצאה ב-59, בעצם שיטת העתיק שהומצאה ב-1959, accurately reflecting the Tibetan spelling, not pronunciation. זה מה שהדגשתי לכם בעבר, שפה מאוד לא ידידותית לקריאה. להבדיל מתעתיקים אחרים, שאתה יכול לקרוא אותם. אוקיי? בתעתיק עברי ערבי, עין עם אפוסטרוף, לוקח לך 2 שניות להבין שזה ריין. לא ג ולא ע, אלא ז. לוקח 2 שניות, אבל זה התעתיק, אלה כללי התעתיק. אוקיי? צדיק עם נקודה, מערבית לעברית. לוקח לך 2 דקות להבין שלא מדובר בצ' אלא בצו. טוב, צדיק כבדה, כאילו. לא משנה, תתעסק עם זה, אוקיי? או לחילופין צדיק בלי צ'ופצ'יק, סדם צל. ברגע שאתה מבין את 2-3 דברים הבסיסיים, אתה עף עם זה. לא בין נסראללה, כותבים את זה לפעמים צדיק. נכון, כי נאסר, זה ניצחון, זה צדיק. נפרד. נאסר אללה, ניצחון של... וכמובן יש את הפיתוח המאוחר יותר, ה-extended while, שהוא שוב, הוא הרבה יותר מדויק, אבל אתם כמובן תעבדו עם מה שנותנים לנו. יש בעיית אורתוגרפיה קשה, ולכן גם tokenization, רגע, מה זה קפץ לי פה. הבעיה זה שבטיבטית אין רווח בין מילים, רק בין הברות. זאת אומרת, רווח בין הברות אין פירושו רווח בין מילים, ולכן זה הופך את ה-word segmentation לבעיה. אני לא יודע איך אתם היום עם זה, יש לכם כלים? כן, אבל זה... כלים לא טובים? זה בעיה, אבל זה מאוד שונה גם בין ה-extended while לבין הטיבטית, אבל כן, אין איזה פתרון קסם. זה השאלה אם אתה עושה את ה-word segmentation לפני או לא. זה בעצם שאלה אם אתה רוצה להתמודד עם word segmentation, או נגיד אני רוצה למודל להתמודד עם כמו שזה. זה האופציות בגדול. אבל אין לנו פתרון. תראה, באופן עקרוני, אני לא יודע, אני לא, כמובן לא יש NLP, אבל אם תאמן מודל מספיק, אז הוא ילמד, נכון? תלמד פה הרבה, תאמן אותו. כן, אבל זאת אומרת, יש לו ידע מקדים, שהוא יודע שמילים מופרדות, אז כן, אבל מצד שני גם לך כזאת בדאטה כדי למה. בדיוק, אין לך הרבה, אז אולי כדאי כן להשתמש באיזשהו כלי ספריישן. לא, אז זהו. הכלים האלה הם לא מספיק, הכלים הקיימים הם לא מספיק accurate, כן. עכשיו, יש בעיה נוספת, וזה כמובן הסנסקריט long words והבודהיסט טרמינולוגי. יש מילים, רוב המילים, והראיתי לכם את זה מקודם לגבי שונייתה, עברו תסבור. צונג פאי. שונייתה הפך להיות צונג פאי.
חלק לא, אלא רק עוברים תמלול, טרנסקריפשן, כמו למשל סטווה, סטווה שפירושו אמת. זה לא מתורגם לטיבטית, הם משתמשים במילה סטווה, בודי סטווה, אוקיי? משתמשים במילה סטווה, משתמשים במילה הסנסקריטית. ולכן זה יוצר קצת בעיה, כי זה מכניס לתוך הטיבטית מילים סנסקריטיות כשלעצמו, לדעתי זה לא בעיה גדולה. אין שפה שאין בה מילה. שיש מקומות שאי אפשר להגיד אותם בטיבטית, אז הם הכניסו ורשמו אותם בסנסקריט. כן. בתוך הטקסטים של הטיבטית, הם רושמים זה נהוג שמקומות רושמים באותיות של סנסקריט. כן, זאת אומרת, אפילו לא עושים תעתיק, לא רק לא עושים תרגום, אלא אפילו לא עושים תעתיק. אבל זה קצת שונה, זאת אומרת, זה לא מדויק מה שאמרתי, זה לא ממש סנסקריט, הם הוסיפו עוד אותיות או משהו כזה כדי שיהיה אפשר. זאת אומרת, נתנו לזה כן איזושהי שיטת תעתיק. כן, נתנו איזה מין הוספות מיוחדות כדי שיהיה אפשר להוסיף... הבעיה הנוספת שלנו זה כמובן הסיפור של האגלוטינציה, של ההדבקה, שצריך להבין את זה, צריך לראות איך מתמודדים עם זה ואיך, מה עושים עם זה. דיברתי על העניין של משפטים כבדים עם אונוריפיקס ועם דברים כאלה שמקשים קצת על הפרסינג. lack of standardization זה שינוי בין אזורים, בין תקופות, בין מתרגמים. שוב, השאיפה היא כן להגיע לתרגום מדויק, יש בשביל זה תווי מער יודפתי וכל מיני כלים אחרים. יש פה כמה resources שמצאתי לגבי קורפוסים דיגיטליים, אני מניח שאנחנו לא צריכים אותם. יש פה איזשהם כמה כלים שראיתי לגבי word segmentation. לא יודע, אולי שווה שנבין בזה. אני פחות סוחר בסנסקריט, אבל לא מכיר את הכלים האלה. אז אני גם מוכן קצת לקרוא על זה ולראות מה אני כן מצליח להבין בזה, על ה-word segmentation tools, על מה שיש. לסבסטיאן יש. כן? שהוא המציא? לא, הוא עושה על סנסקריט, לא טיבטית. הוא עשה על סנסקריט? תראו, במקומות בסנסקריט או לא? זה על סנסקריט? אוקיי. ה-one model is all you need זה על סנסקריט. אנחנו נסיים עם תפילה לדלאי לאמה, שממלאו לו 94 שנה, ועם התמונה של ניקולס רריש. יש שאלות? כן, יש לי שאלה. אתם שומעים אותי? הבודהיזם מאמין בגלגול נשמות? כי אני ידעתי שזה רק ההינדואיזם. הביטוי גלגול נשמות הוא ביטוי יהודי, הם מאמינים בלידה מוות, לידה מחדש. הם מאמינים בלידה מחדש. אוקיי. ולא גלגול נשמות, זה ביטוי יהודי. הוא שונה פשוט, במהות שלו. מבחינת גלגול נשמות שונה. הדיילה למה זה נשמה אחת שמתגלגלת, או שכאילו... כן, בהחלט כן. זה מה שאמרתי מקודם לגבי למה הזופ, שירש כאילו את למה יש. מה שסיפרתי קודם שעשינו את ההקראה, את הצ'אנטינג הזה בטיבטית. ועוד שאלה, כאילו יודעים מה המקור נגיד של השפות? כאילו מי הבן אדם שהמציא אותם? עוד פעם? כאילו ידוע מה המקור של השפות נגיד סנסקריט וטיבטית, מי המציא? הבן אדם שהמציא את הכללים? זה לא בן אדם, זה בני אדם, וכן, הם ידועים. אני לא אגיד לך שמות שלהם פה, אבל כן, אפשר למצוא אותם, את חלקם, כן. בהחלט הם חותמים על העבודות שלהם, זאת אומרת, אנחנו יודעים שמות של מתרגמים חשובים. וכאילו מה הצורך באמת כאילו? צור של המאהר יודפתי, של הגלוסריז האלה, סנסקריט טיבטית, ליצור אחידות בתרגום, כי התרגום נעשה בהרבה מנזרים, ואיך אומרים, פקסים אז לא היו חזקים, וגם האינטרנט, החיבור לאינטרנט לא היה חזק, וכשמנזר מרוחק מהמנזר האחר 200 קילומטר, זה ברמה הטיבטית, זה צריכים כללים. לא, אבל כאילו למה היו... צריך להרים טלפון ולהגיד, תגיד איך היית מתרגם את זה, כללים, כאילו, כללים ברזל מאוד חזקים. אוקיי, וכאילו למה היה כמה שפות? למה כאילו הבודהיזם לא היה לה שפה אחת? פעם? לא שמעתי. כאילו למה לבודהיזם אין שפה אחת, שהיא השפה כאילו של הבודהיזם?
נוצר במדינות שונות, זאת אומרת, הוא הגיע למקומות שונים בעולם. הבודהיזם התפתח למעשה, התפתח בהודו, במקורו בשפות הודיות, אבל לא בסנסקריט, אלא בשפה שהייתה אז הוורנקיולר, השפה המדוברת שנקראת פאלי. המקור הבודהיסטי הוא בכלל בשפה שנקראת פאלי. ומהודו הוא יוצא החוצה, עד שבשלב מסוים, והופך להיות אחת הדתות הגדולות בעולם, אם כוללים גם את הסינים. אני לא כולל את הסינים כבודהיסטים, הסינים אינם בודהיסטים, למעט אלה שמגדירים את עצמם כבודהיסטים כמובן. אז אם לוקחים את כל זה, זה אחת הדתות הגדולות בעולם, אבל היא לא קיימת כבר בתוך הודו. הבנתי, אז זה כאילו באמת כאילו נוצר במקביל. בהודו היא יצאה החוצה, התלבשה בכל מקום, בגלל שביסודה היא פילוסופית גאולה אישית, אז התלבשה בכל מקום על דתות קיימות, ביפן על השינטו, בסין על הקונפוציוניזם והדאואיזם, בכל מקום, בטיבט על הבן, ועברה אלבורציה כדת שלמה. בגדול דת אמורה לענות על 3 נושאים שמטרידים את האדם. אוקיי? יחסים של בין האדם למקום, בין האדם לבריאה נקרא לזה. כלומר, מה היחסים שלי עם הבריאה? אני נזר הבריאה, אני נולדתי ביום השביעי, אני כאילו, מה היחסים שלי עם הבריאה, עם הטבע? השאלה השנייה שהיא אמורה לענות עליה זה מה היחסים שלי עם החברה, מסביבי. ושאלה שלישית זה מה היחסים שלי עם עצמי. והבודהיזם בעיקר עונה על השאלה השלישית, ביסודו. ובעיקרו תורת גאולה. אחרי זה הופכים אותו לדת שלמה. תודה. טוב, תודה על ההרצאה המרתקת של אביב, שכרגיל נותן בראש עם ההרצאות. עם 2 דברים שנוגעים להאקתון. קודם כל החלטנו